ראיון עם שמואל עדיני, הראיון נערך בביתו בגבעת אלה, תאריך 30 באפריל 2022. שמואל, בבקשה. טוב, אני שמוליק עדיני, נולדתי באמצע 49 בקבוצת השרון, לימים מה שהיום נקרא רמת דוד, ובשנת 54 יחד עם מייסדי השרון עברנו לקיבוץ יפעת. אבי הוא איש העלייה השלישית והיה מהמייסדים של העלייה לקרקע ב-1926, ואני עברתי ליפעת עם המשפחה בשנת 54 כילד בגן. בקיבוץ יפעת עברתי את כל המסלול שעוברים בני קיבוץ, בית ספר יסודי, בית ספר אזורי בקיבוץ יפעת, וב-67 הייתי אמור להתגייס בנובמבר, וקיבלתי צו חירום לגיוס מיידי, ממש בתום הלימודים, בגלל מלחמת ששת הימים שאיבדנו הרבה אנשים, והייתי מיועד לקורס טייס. התחלתי את קורס טייס, עפתי מקורס טייס בטעות, וניסו להחזיר אותי אחרי זה לקורס, אבל אני כבר החלטתי שזה לא בשבילי, ועברתי לגדוד 601 בבית ליד. עברתי מסלול של טירונות, קורס מ"כים, קורס קצינים, השלמה חילית, קצינים בבה"ד 1, מ"כים בשבטה אצל הנחלאים, והשלמה חילית באדוריים בבה"ד 14 של חיל הנדסה. מיד אחרי קורס קצינים והשלמה הוצבתי ב-68 לתעלה, לבניית קו המוצבים, קו בר לב מה שנקרא. הייתי אחראי על גזרת המרכז, גשר פירדן, המזח והגם אמר, כל המוצבים שהיו באזור הזה. המגד היה אורי געש, והממפה שלי, זיכרונו לברכה, שבתא יעקב מקיבוץ עין חרוד. הייתי עד שנת 68, סוף 68-69, החליטו להקים גדוד הנדסה חדש, גדוד 271, ואני נבחרתי לעבור לגדוד החדש כדי להקל על גדוד 601 בבניית המוצבים בתעלה, והייתי אחד הממפאים הראשונים, בהתחלה הסמך ממפא, ואחרי תקופה קצרה מאוד ממפא, אצל יהודה כהן שהקים את הגדוד, חתמתי קבע לשנתיים, כי יהודה כהן ביקש אותי ואני הייתי מעריץ שלו. מלחמה קשה עם הקיבוץ, כן לחתום, לא לחתום. בסופו של דבר חתמתי שנתיים. בשנתיים האלה, בזמן מלחמת ההתשה, הכרתי את אשתי עד היום, דבורי. היא הייתה במפקדת חטיבה 7 בטסה. והתחתנו בשנת 70, אני הייתי בקבע, וב-71 נולדה ביתנו הבכורה. מיד אחרי, ב-71 השתחררתי, ועברתי לגור בקיבוץ מפלסים, אצל אשתי, יחד עם אשתי. אחרי שנתיים בקיבוץ מפלסים, עברנו לקיבוץ יפעת. ב-88 עזבנו את הקיבוץ בגלל אידיאולוגיה עקרונית, שלי נגד מה שהולך לקרות, מה שקרה בתנועה הקיבוצית, ההידרדרות הגדולה, העודף האקטוארי, מי שמכיר מכיר, ועל עיקרון הזה של לא הסכימו להשכיל יחד איתי לתקן את הקיבוץ, אז אני החלטתי שאנחנו עוזבים. עברנו לגבעת אלה, חיפשנו מקום קרוב, בגלל שהילדים למדו בבית ספר,
ואמרנו, נגמור את השנה בגבעת אלה ונעבור עוד צפונה, רצינו יותר, אבל ראינו כי טוב, נשארנו בגבעת אלה. זהו, אנחנו בגבעת אלה עד היום. אני במקצועי חשמלאי, אבא שלי היה חשמלאי, ועברתי לעבוד, החזקתי החשמליה ביפעת עד היום שעזבנו. כשעזבנו הצטרפתי לחברה שעובדת, חברה קבלנית לעבודות חשמל, שניידר הנדסת חשמל באפולה, עד הפנסיה. בגיל פנסיה השתחררתי, עזבתי את החברה, ואני עובד עד היום למרות נכות קשה מאוד שיש לי, שזה סיפור בפני עצמו. בכל אופן, אני עובד עד היום במשרד קטן פה בגבעת אלה, בתחום החשמל, תכנון ופיקוח בעבודות. דילגתי על קטע קטן שהוא חשוב בחיי. בשנת 99 התחילו לי כל מיני מיחושים ובעיות בריאות שלא ידעו למצוא מה הם, עד כדי כך שבדצמבר 2000 עברתי ניתוח להצלת חיים, ניתוח מאוד מורכב בחוט שדרה בגזע המוח, ונשארתי עם נכות קשה, וזה סיפור בפני עצמו שניתן למצוא גם באינטרנט. כתבתי ספר על השיקום שלי שעושה עבודה מאוד טובה, ואני מנחה ומדבר על זה הרבה. ואני רוצה לחזור לנושא המילואים ויום כיפור, שזה בעצם הנושא שלנו. יום כיפור 73. אני מקבל צו עם שליח בצהריים, צו שאני לא יודע אם אפשר לראות אותו, אבל הצו הזה אני שומר אותו עד היום, אם אפשר לראות את זה בתמונה. הוא חשוב ומעניין. ואני ב-4 אחרי הצהריים עולה לאוטובוס, משאיר את אשתי בסוף חודש שמיני בהיריון, ומאמין שאחרי כמה ימים המלחמה תיגמר, כמו מלחמת ששת הימים, ואני אחזור הביתה להיות איתה בלידה. לא ידעתי שארבע שעות אחרי שאני נסעתי למלחמה, היא נסעה ללדת. נודע לי על שפת התעלה כמעט, קרוב מאוד לאזור הצליחה, כחמישה ימים אחרי שהיא ילדה, במקרה פגשתי שני חבר'ה מיפעת, שאני עומד עם הפלוגה שלי על הכביש, על הציר, מוכן לירידה לכיוון התעלה, והם עוברים לידי ופתאום מזהים אותי, צועקים לי מזל טוב. אני שואל, על מה מזל טוב? אומרים לי, מה, אתה לא יודע שנולדה לך בת? אז ככה נודע לי, חמישה ימים אחרי זה, לא היה לי טלפון, לא היה לי קשר, ואני יוצא למלחמה, בעצם למלחמה הקשה, כאשר בבית יש לי תינוקת שאני לא ראיתי ולא ידעתי. מאיפה יצאת למלחמה? מאיפה? מפה אני חוזר להתחלה, כי זה קטע מאוד מאוד אקוטי. אני מגיע עם הפלוגה שלי ומתגייסים בשדה תימן, במחנה נתן, סליחה, על יד באר שבע, שם היה ימ"ח. כמו בכל גדוד, חסרים כלים, חסרים נגמשים, זחלמים, סליחה. אנחנו יוצאים למלחמה על זחלמים של 48, זחלמי בנזין. מתארגנים, ואחרי 48 שעות כמעט, יוצאים על זחלים לכיוון התעלה. בדרך כמובן תקלות, תיקונים, בסופו של דבר מגיעים לאזור התעלה, לאזור כ-40 קילומטר על... מי שמכיר, טרטור,
היורדים על הציר הזה, ובמהלך הירידה, בכמה לילות שאנחנו שמה, הפלוגה שלי נשארת עם מפקדת הגדוד במפקדת האוגדה אצל אריק שרון, אוגדה 143, שתי פלוגות נוספות וחלקים של פלוגת עצמה מסופחים כל פלוגה לחטיבה. פלוגה אחת עוברת להיות ולעזור בשינוע של גשר הגלילים, פלוגה שנייה הולכת עם החטיבה שאמורה לפרוץ לצד שני, והפלוגה שלי עם מפקדת האוגדה על כל מה שקורה בדרך. אוגדה? אוגדה 143. אמרתי, של אריק שרון. ציינתי את זה בהתחלה. אנחנו צמודים לאריק שרון כפלוגה, הפלוגה שלי במפקדת האוגדה. בשניים, שלושה לילות של לפני הצליחה, שאריק שרון החליט שצולחים כמעט מהתחלה, ואנחנו מתקדמים בדרך, אנחנו עושים פעולות של חירניקים, של אבטחה, של סריקות נגד חשש מהליקופטרים של המצרים, שחששו שהם יורדים אחרינו, יורדים לידינו. ובמקביל אנחנו מתכוננים לצליחה. אני רוצה לחזור רגע לקטע שלדעתי הוא חשוב ודילגתי עליו, וזה הקמת הגדוד עצמו. אני כשהשתחררתי ב-71 הוצבתי כמ"פ בפלוגת הנדסה חטיבתית של נתקה ניר בחסה. אז היו פלוגות הנדסה בחטיבות, ומיד אחרי זה החליטו להקים גדודים. לא יצאתי אפילו לתעסוקה אחת עם הפלוגה שלי בחסה, והלכנו להקים את הגדוד. ב-71 היה אימון הקמה של הגדוד באזור באום דראג'. איפה זה? סליחה, באום דראג', זה במדבר, במדבר יהודה. והאימון, היה לנו דיזינטריה מאוד מאוד קשה, והאימון פורק עד כדי כך שאני למשל הוטסתי במסוק לתל השומר בגלל מחלה קשה מאוד, דיזנטריה מאוד קשה. ובעצם ב-73 אנחנו עושים אימון הקמה משלים שלושה חודשים לפני המלחמה, ובעצם לא מספיקים לגמור את האימון הקמה ויוצאים למלחמה, כמו שסיפרתי מקודם. הגענו לאזור שאריק שרון החליט, מה שנקרא מצמד, לחצות את התעלה. אנחנו מתכוננים להיות הפלוגה הראשונה שחוצה יחד עם מפקדת האוגדה, פלוגת הנדסה ראשונה שחוצה יחד את התעלה. 48 שעות לפני קורא לי המגד שלי, ניסים בן ססון, הוא אומר לי, שמוליק, אנחנו בעוד יומיים אמורים לצלוח את התעלה, אני לא יודע מה יקרה ומה יהיה מעבר לתעלה, יש לך 23 שעות, קח את האוטו שלך, היה לי אוטו מגויס, פולקסווגן דאבל קבינה עם נהג, שהיה אז נהוג לגייס מכוניות אזרחיות, וסע הביתה, תראה את הבת שנולדה לך, אז כבר ידעתי שנולדה לי, כי זה עברו כמה ימים, חמישה ימים כמו שאמרתי. תראה את הבת שלך, תראה את אשתך, ותחזור, אנחנו למחרת סולחים את התעלה. לקחתי רשימות של כל הטלפונים של חיילי הפלוגה, נסעתי, עצרתי בתל אביב אצל דודה שלי, בבית בקיבוץ לא היה לי טלפון,
לכן עצרתי בתל אביב, התייבשתי על הטלפון של הדודה, צלצלתי לכל המשפחות של החיילים בפלוגה, מסרתי דרישת שלום והמשכתי הביתה, הגעתי ליפעת, התקלחתי, ראיתי, הייתי 4 שעות וחזרתי לאזור הצליחה. בעוד אנחנו מתכוננים לצליחה, אני מקבל הודעה, לא אני, המגד שלי, שבלילה גדוד הסיור של האוגדה, מספר טומטים ומספר כלים, עלו על שדה מוקשים, על הציר שהולך לחצר, ולא ניתן להכניס כלים לצלוח את התעלה, ואני נדרש לפנות את אותו שדה מוקשים. אני מגיע עם הפלוגה, אנחנו מגיעים באור ראשון, הם עלו בלילה, והחוכמולוגים האלה, לצערי הרב, לא הבינו על מה הם עולים. עולה הטנק של המגד, הטנק שמאחוריו מנסה לעקוף אותו ועולה גם הוא, הטנק השלישי מנסה לעקוף אותו ועולה גם הוא, וממול כ-200 מטר מקדימה שוכבים המצרים עם טילי, איך קוראים להם הטילים האלה? סאגרים, בדיוק. יושבים המצרים וכל טנק שעולה על מוקש חוטף סאגר, תמונה איומה, תמונה מדכאת. אני מגיע, 9 טנקים יושבים בתוך שדה המוקשים, על ידם 3 טומטים 175, יושבים בתוך השדה מוקשים, אף אחד לא יכול לנסוע, אף אחד לא יכול לזוז, ואני צריך הכי מהר לפנות. השדה מוקשים יושב, אני הייתי רוצה להראות רגע פה, ותכף אני אגע בזה. אני ארים את זה ככה. אני מראה עכשיו מפה, סקיצה, זה לא מפה, זה סקיצה שבספר של שכתב שימשי, אלישיב שימשי, ובספר הזה יש פרק שלם שמוקדש לחלק מהדברים שאני עשיתי במלחמה. זה פרק, זה ספר שמדבר על מה עשו מפאים בצנחנים, בחיר, בתותחנים ובהנדסה ובשריון. לכל מקצוע, לכל חיל, יש פה פרק מוקדש, והפרק של הנדסה הוא פרק שמדבר על העבודות שלי במלחמת יום כיפור. אז די מוקשים, כמו שראיתם בסקיצה, יושב על הציר שהולך למצמד, לחצר. שדה מוקשים עליון, לא חפור, מוקשים גלויים. אנחנו בתרגולות שלנו מתחילים להרים מוקש מוקש עם עוגן חבלנים, רואים שהכל הולך ולוחצים אותנו מהר מהר מהר. אנחנו מפנים את שדה המוקשים הזה עם 3 מחלקות. כל מחלקה באזור שדה מוקשים מאוד מאוד רחב. תוך כדי שאנחנו עובדים בשדה מוקשים, והמצרים מזהים את המאמץ של האוגדה לצליחה, יורדים עלינו מיגים. כשאנחנו בתוך שדה המוקשים, יורדים עלינו עם תותחים 20 מילימטר. אני לא צריך לספר לאנשים מה המשמעות שאתה נמצא בתוך שדה מוקשים, ויורים עליך, אם חס וחלילה אחד הכליים האלה היה פוגע בשדה מוקשים ומפעיל אותו, אני לא יודע איפה היינו כל החבר'ה שנמצאים כרגע בסדר גודל של כמעט 20 איש בתוך שדה המוקשים הזה, בניגוד לכל התרגולות, בגלל המהירות ובגלל שיקול דעת שלי והסיכון שלקחתי כדי לפנות כמה שיותר מהר את הציר. אנחנו עובדים בשדה המוקשים הפתוח, וחלק גדול מהאנשים שלנו זוחלים מתחת לטנקים כדי לפנות את אותם מוקשים שיושבים מתחת לטנקים, שכולם פגועים ולא יכולים לזוז. אחד הדברים שהיה הסיוט שאני לא אשכח בחיים,
זה שאחד המטוסים זורק עלינו פצצה של 200 קילו, ואנחנו מסתכלים, רואים את הפצצה טסה ישר לתוך שדה המוקשים, ואני צועק לכל החבר'ה להכניס את הראשים, לא יודע מה קורה, אם הפצצה הזאת הייתה מתפוצצת, לא יודע איפה היינו היום. למזלנו הרב, הפצצה נשתלת באדמה, לא פוגעת במוקש ולא פוגעת בנו. 20 מטר ממני, הפצצה הזאת נשתלת באדמה, ואז אני מקבל החלטה שאני לא יכול להשאיר אותה כי היא חמושה, והיא מסוכנת לא פחות מהמוקשים, אפילו יותר. אנחנו עושים סביב הפצצה הזאת הרימה של כל המוקשים שהרמנו, סדר גודל של 250 מוקשים, ועושים פיצוץ מבוקר של כל המוקשים והפצצה. אחד הקוריוזים במרכאות שהיה, הסגן שלי עומד על הציר וחוסם אותו כדי שלא יעברו בטעות מישהו להיכנס, ואז הוא עוצר נגמש, שבנגמש יושב אריק שרון, יושב דיין ועוד סדרה של גנרלים שלא מבינים למה עוצרים אותם, ועד שהסגן שלי מסביר להם מה המשמעות שהולכת לקרות, אני מפוצץ את הערימה הזאת, פיצוץ שירעיד כמו טיל לא עוצמתי גדול, שצנחנים של קאצ'ה שהלכו 4 קילומטר מאיתנו, אמרו לי אחרי זה שהרגישו את הרעידה ברגליים, עד ככה פיצוצי הגדול, וחתמתי על זה שהשטח נקי, הכניסו לפנות את אותם טנקים וציוד, ודחו בעצם את הצליחה בגלל הסיפור הזה ב-24 שעות, והמשיכו, האוגדה ממשיכה בהתארגנות לקראת הצליחה. נושא הצליחה, אנחנו לא היינו מעורבים פיזית, אבל אנחנו היינו פלוגת ההנדסה הראשונה שעברה לצד שני של התעלה. אני עברתי עם מספר כלי צמא, פיניתי מעבר לתעלה את כל המכשולים, המטעני צינור שהיו שם, מוקשים, היה שם בלגן שלם מעבר לתעלה על הגדה השנייה, ופינינו והכשרנו צירים לכל מה שעבר מאחורינו ועבר לצד שני של התעלה. מצד שני של התעלה נתקלנו כל הזמן במטענים, בשדות מוקשים, ועסקנו בפינוי צירים עד השלב של הפסקת האש. במהלך העבודות האלה חטפנו אש מכל הכיוונים ובכל ההזדמנויות. באחד המקרים שהיינו בחורשה בהתארגנות ליד אסמאעיליה, קבוצת פקודות של המגד, אני יושב על המגן של חלון הנהג בזחלמים, היה חלון עם רגל, והמגד עומד בפנים בתוך הזחלם ליד המפה של השולחן פיקוד שלו, ואני יושב על החלון הזה, ונופלת פצצת מרגמה לתוך חביונית הגריז שבדופן של הזחלם. פצצה שגרמה לנו להרבה נפגעים. אני שישבתי למעלה, עפתי למטה, כולי מכוסה בגריז, כולנו מכוסים בגריז ששטף אותנו, ואני מוצא את עצמי שוכב למרגלות הזחלם,
וכשאני מתרומם, אני מזהה שאני שוכב על גופתו, לצערי הרב, של הנהג של המגד, גדעון גורקוביץ', זיכרונו לברכה, שעמד ליד החביונית גריז עם מימייה, ראשית למגד מימייה, ובאחר והוא עמד ליד החביונית, הוא חטף בעצם את מירב הזה. באותה פצצה נפגע לנו הקצין, הקמן של הגדוד, הקמבץ של הגדוד, סמך מפי ג' שלי, שכולם פונו ונשארנו עם כוח מצומצם. אירוע מאוד מאוד טראומטי, שמהר מאוד היינו צריכים לצאת ממנו ולהמשיך הלאה. עם כוח יותר מצומצם ועם חוסר מפקדים, המשכנו בתנועה של האוגדה, מעבר לתעלה, בעיקר בפינוי מכשולים, הרבה מאוד פתיחת צירים אלטרנטיביים לצירים חסומים, עם כלי עצמה בעיקר, ועד הפסקת האש בעצם. ביום של מיד אחרי הפסקת האש, התחלנו בעבודת מיקוש מסיבית ביותר. אתם מיקשתם? אנחנו מיקשנו מעבר לתעלה. וזה בגלל שהקו שעצרנו בו היה חשוף לחלוטין ולא היה שום מכשולים. הוקם בעצם אגד הנדסה אלטרנטיבי בפיקודו של שוהם, והגדוד שלנו היה הגדוד הראשון והבסיסי. אחרי זה צירפו אלינו גדודים נוספים. עשינו עבודת מיקוש וגידור מאוד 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 מסיביים. הפלוגה שלי עם כוח עזר נוסף, הנחנו כ-200 אלף מוקשי נונטט. אני פה מפנה שנייה אחת, יצא אפילו בספר הזה של צה"ל בחילו, הייתה פעם אנציקלופדיה כזאת, בספר הזה מוזכר הקטע הזה במיוחד, והוא, אני מקריא מתוך הספר, קטע קטן שהוא כותב, מאמץ דומה נעשה כאמור גם בצד המערבי של התעלה. מאמץ דומה לביצור ומיקוש. באזור החיץ החקלאי והמפרץ בואכה העיר סואץ ונמל הרביה. אחת מיחידות ההנדסה בפיקודו של רב סרן שמולי קדיני מקיבוץ יפעת, הניחה יותר מ-200 אלף מוקשים נגד רכב ורבבות מוקשים נגד אדם. זה קטע מתוך הספר הזה, צה"ל בחילו, שמצאו לנכון לציין את זה. המצרים ירו עלינו תוך כדי עבודה בשדות האלה. ואריק שרון הגדול, אני יכול להגיד, אמר לקמנים ולקמן האוגדה להודיע למצרים בכל דרך אפשרית. הודיעו להם בקשר, הודיעו להם ברמקולים, שיזהרו מלירות עלינו, כי אחרת ירד עליהם מטר שהם לא יודעים מאיפה. ואריק שרון נתן לנו הוראה להמשיך להניח מוקשים תחת אש, ממש ככה. עד כדי כך שהוא העמיד מאחורינו יחידות שריון וירו מעל הראשים שלנו למצרים כדי שאנחנו נוכל להמשיך ולהניח את השדות. הגענו למצב שהייתה אש כל כך מסיבית שהם נתנו לנו טנקים ונגמשים שיעמדו מקדימה ואנחנו עומדים מאחוריהם ומניחים את המוקשים. כלומר, נוסע טנק ונגמש מקדימה, אנחנו מניחים מוקשים ומאחורינו מונח שדה. עד כדי כך
והשיא היה שהוא הוריד סוללת ארטילריה מסיבית מאוד, ממש מאחורינו, כדי להשתיק את המצרים שנוכל לעבוד. זה בעצם היה עיקר העבודה שלנו, עד ההחלטה של ההסכם והפרדת כוחות. פה הגענו לעבודה שהיא הייתה יותר קשה מכל העבודה שעשינו כמעט עד עכשיו. היינו צריכים להרים חזרה את כל שדות המוקשים שהנחנו. ואנחנו לא הנחנו שדות חפוזים, הנחנו שדות חפורים באדמה, והתחלנו לקפל את הגידור ולהרים את המוקשים ולפוצץ. אחד הדברים הכיפים שהיו לנו במלחמה, אם אפשר להגיד כיפים, פוצצנו את כל מאגרי התחמושת שנמצאו בכל הבונקרים מעבר לתעלה. פוצצנו של המצרים, בוודאי ובוודאי, הבונקרים של המצרים, ופוצצנו את כל ההנגרים של המטוסים בשדה התעופה בפעיד. אנחנו היינו באזור, בגזרה שמול פעיד. את כל בריכות המים שעמדו, פוצצנו את כל הבריכות, השכבנו אותם למטה. זה היה אימוני חבלה ברמה הגבוהה ביותר שיכולה להיות. ואחרי כ-180 יום השתחררנו וחזרנו הביתה. במהלך העבודה, שמיד אחרי הפסקת האש, הסמגד שלנו, יוסי חוקס, זיכרונו לברכה, גויס לפיקוד צפון להחליף מגד שנהרג או נפגע, אני לא יודע בדיוק איזה גדוד, והוא קיבל את הגדוד בפיקוד צפון, ואני התמניתי כסמגד לגמר העבודה והפינוי עד למועד השחרור. אחרי השחרור, בתעסוקה הראשונה של הגדוד, עדיין תחת המעטה של המלחמה עצמה, הוחלט בחיל הנדסה להקים אגדי הנדסה כלקח מהמלחמה הזאת, ממלחמת יום כיפור. וניסים בן ססון, שהיה המגד שלנו, נלקח להיות מפקד אגד הנדסה של פיקוד דרום, ואני התמניתי, קיבלתי את הגדוד, שלאחר מכן עבדתי איתו לאורך כ-8 שנים כמגד בתעסוקות מבצעיות בלבנון, מלחמת לבנון הראשונה, תעסוקות של אחרי המלחמה בלבנון ובבקעה ובכל משימות הנדסה שהיו כמגד. הייתי כ-8 שנים. לאחר מכן התמניתי לקצין הנדסה אוגדה 366. היה לי הכבוד בהתחלה להיות מגד באוגדה כשאהוד ברק הוא מפקד האוגדה, וכקצין הנדסה 366 קיבל אותי אמירם לוין כמפקד האוגדה. עבדתי איתו כשנתיים. אחריו עם שמולי קרד, זיכרונו לברכה, אחריו עם גבי אשכנזי, שנתיים, והאחרון היה אייל בן ראובן, שאז השתחררתי מהאוגדה, אחרי תקופה ארוכה, אוגדה עם כל המשמעות, אבל זה לא יום כיפור, אז אנחנו לא נדבר על זה, והקצין ההנדסה הראשי, שהיה טולדנו בתקופה הזאת שגם השתחררתי מהאוגדה, ביקש אותי, למרות גילי המופלג אז, קרוב ל-50, להישאר בחיל, והמשכתי להיות
במפקדת קצין הנדסה ראשי, בצוות שחונך קצינים בדרגות סרן רב סרן, ולהחליט על המשך קיומם וחתימתם בקבע וקידומם, כן או לא. עבודה מאוד מאוד מעניינת, שעשיתי אותה עד היום האחרון במילואים, ושוחררתי ממילואים ב-2001, על מיטת חולי אחרי אותו ניתוח שעברתי בדצמבר 2000, ושוחררתי באיכילוב ממילואים, מהתנדבות במילואים בגיל 51. אוקיי, תגיד אותו, מה אתה עושה היום? היום אני עובד ב... קודם כל אני שומר על, על מה שיש עם הנכות שלי. אני גם עושה פיזיותרפיה, גם עושה הידרותרפיה כל שבוע. עובד כמתכנן חשמל. אני הנדסאי חשמל במקצועי, כמו שאמרתי. עובד במשרד קטן בגבעת אלה, מתכנן ועובד בפרויקטים מאוד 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 מעניינים. והוצאתי ספר ב-2007 שנקרא שדרה כחוט השערה, כדאי להציץ באינטרנט, יש עליו הרבה כתובים. ומדבר, הספר מדבר על השיקום שלי, שבעצם לא הייתי אמור להיות במצב שאני נמצא בו היום. ואני שמח בחלקי, נהנה מהחיים, עובד, מבלה, נוסע לחול וממשיך את חיי, משפחתי. יש לי 4 ילדים, יש לי 7 נכדים, אחת מבנותיי גרה איתנו בבית, אחת מבנותיי גרה עם 3 נכדיי פה בגבעת אלה, עוד 2 ילדים במרכז, עם עוד 4 נכדים במרכז, ונהנים ושמחים. רוצה להוסיף עוד משהו שהוא מאוד מאוד חשוב ודובר עליו וסופר עליו, ולצערי זה אירוע עצוב מאוד שקרה אצלי בפלוגה, שאחת המחלקות שלי ביום של הפסקת האש החליטה להתפרק ונכנסו לרחוץ באגם אמר, שהיה ממוקש לכל אורכו, עם מוקשי TM46, מוקשים מאוד אכזריים, מוקשים נגד רכב, שהמצרים התקינו להם אנטנות הרכנה עם טייל ממעיד, ובעצם חסמו את כל חוף הגישה. נכנסו למים, אחד החיילים הפעיל מוקש כזה, והוא נעלם, אותו חייל, לא נשאר ממנו כלום, והוא בגדר נהדר עד היום. והוא אחד מתוך 7 חיילים שלי שנהרגו, עברו את כל המלחמה בשלום, וביום של הפסקת האש נהרגו באירוע עצוב וטראומטי כזה, מיותר לכל זה, והם עשו את זה על דעת עצמם ושילמו בחייהם. 7 חיילים. מתוך 11 חיילים שנהרגו לנו בסך הכל במלחמה. אחרי המלחמה אני ארגנתי מסיבת שחרור מאוד גדולה ואירוע עם אומנים בבית החייל בתל אביב. אני שומר את ההזמנה, אני לא יודע אם אפשר יהיה לראות את זה, זה ההזמנה פה למטה. ההזמנה, ההזמנה לאירוע מסיבת הסיום בבית החייל בתל אביב. אירוע שקראנו לו שחרור סביון. סביון הייתה רשת הקשר הראשונה שלנו במלחמה. הוצאתי סיכה שנראית, אולי תצליח לראות את זה פה למטה, שהלכה, שמה הלך לפניה, כמו שאומרים, גדוד סביון, ככה נקראנו, והסיכה נקרא סביון. הוצאתי את החוברת הזאת, הספרון הזה,
לזכר הנופלים שלנו, כל אחד מהנופלים. פה יש סיפורים מהמלחמה, דברי, לא יודע אם אפשר יהיה לראות, לא תוכל לראות את זה. פה יש דברים שכתב קצין הנדסה ראשי שהיה, דברים שכתב אריק שרון על הגדוד. יש פה חצי עמוד שאריק שרון מפרט וכותב איך הוא רואה את הגדוד, איך הוא מעריך את הגדוד, כמה הגדוד הזה היה חשוב, יעיל ותורם למלחמתה של אוגדה 143, לפני הצליחה, במהלך הצליחה ואחריה, בכל התקופה של המלחמה. ואחר כך יש פה סיפורים של חברים, של החבר'ה, ולכל אחד מהנופלים דף מזכרת עם הסיפור האישי שלו. ספר שחשבתי שהוא מאוד מאוד חשוב ויצא אחרי המלחמה.